בטקס האוסקר בשבוע הבא, שון פן שזכה שנה שעברה יעלה להגיש את הפרס לזוכה הטרי. יהיה שם נוצץ, יהיה טוקסידות, יהיה שמפניה, אבל את סוף השבוע האחרון בילה זוכה האוסקר הכי רחוק שיש מהוליווד, בהאיטי. מיד אחרי רעידת האדמה שם הוא ארגן משלחת הוליוודית שטסה לסייע לניצולים. מורן אטיאס מישראל הייתה אחת הפעילות בחבורה הקטנה הזאת. כתבנו בלוס אנג'לס עידו עזרא פגש שם את שון פן ואת מורן אטיאס, והציץ גם למה שהם הביאו איתם במצלמה שליוותה אותם בחוויה המטלטלת שעברו. אני לא רוצה להתעסק בחוויה שלי כי זה לא חשוב, באמת. זה עדיין טרי, אה? את יכולה לראות את זה בעיניים. בזמן שהחברים בהוליווד ערכו מופעי ראווה למען האיטי, זוכה האוסקר שון פן העמיס כמה חברים מהחלונות הגבוהים בתעשייה על מטוס, הפשיל שרבולים וטס לעזור בעצמו לניצולים. Did you have any fears before going to Haiti? No, I mean, you have personal fears? Yeah. No, not so much. I have the luxury of being able to be inoculated, and I was. אם יש משהו שצריך אחרי שהאדמה רועדת כמו בהאיטי, זה לא כוכבים, אלא כל זוג ידיים פנויות. מורן, שון פן וחברי המשלחת התרוצצו להביא כמה שיותר פצועים לבתי החולים המאולתרים, ירדו לשטח למחנות הפליטים, חילקו תרופות ועזרו למי שיכול היה לקבל. בהאיטי הייתי מאושרת, בצורה מעוותת אולי, והרגשתי יעילה. מוזר קצת, אה? כן, כי אתה לא מרשה לעצמך להיכנס לאובדן ולאבל. זה שלהם. אני יכולה לקחת להם את זה. אני יכולה רק להעניק להם תקווה ופתרונות. Once you get to the location, you find patients that are in need of immediate treatment that they cannot be provided. You're talking about for evacuation patients there? Anyone you see that needs critical care. We're covered. We have ambulance out of the military bases. Yeah, come straight out. But who's going to let them know? Military, we have direct contact. לא קל להביא את שון פן, סרבן ראיונות ידוע, לשיחה אישית עם צוות טלוויזיה של תוכנית בידור מישראל, אבל משהו בקשר שנוצר עם מורן עשה את זה. She's a lovely person who jumped in with, as far as I know, very little experience with disaster relief, was very willing to get her hands right into things and offered a very caring hand to a lot of children who needed it. בהאיטי יש המוני סיפורים כאלה, מאות אלפי ילדים מצאו את עצמם יתומים, פצועים וחסרי בית. למשל אלכסנדרה פול, בת 18, הצוות של מורן נתקל בה אחרי שנמצאה מתחת להריסות עם אגן מרוסק לחלוטין. הבאתי איתי דובי, קטן. אמרתי, אוקיי, ניתן את זה לאיזשהו ילד. ואותו דובי נשאר באוטו והיה בתוך השק שינה, ואת החולה האחרונה שפינינו, את אלכסנדר פול, היא הייתה בת 18, אמרתי, מה אני אביא לה דובי? היא ילדה בת 18, כאילו, לא צריכה דובי. והבאתי לה את הדובי, והיא חיבקה את הדובי, כל כך חזק. וביום האחרון שנפרדתי ממנה, היא החזיקה את הדובי. אז הבנתי שאפילו ילדה בת 18, כולנו היינו צריכים איזשהו חיבוק. אלכסנדרה נתקעה במחנה פליטים מרוחק, הפינוי הסתבך ודרש מסוק פרטי. מורן גייסה חובש מארגון ישראל שפגשה במקום, השניים נתנדו ונתנדו עד שאלכסנדרה פונתה לבית חולים במיימי. הקסם הישראלי עזר פה? העקשנות הישראלית. לא יכולתי לקבל, לא. שון פן הוא מהכוכבים הפוליטיים האלה שלא מפחדים לא מצלמי פפרצי ולא מאזורי עימות. הוא לא בדיוק מחובבי ישראל, אבל משהו בצוותים הישראליים בשטח שינה את דעתו עלינו. As legend is proving itself that there's a discipline and an organizational commitment and an experiential commitment from the Israeli doctors that we've worked with in the teams of those whose sole commitment is to helping the people of Haiti, and there is an instant ability to collaborate without the sort of ego attachments that get involved with some other NGOs. הכוכבים האלה שרגילים ליחטות ולימוזינות ושטיחים אדומים מצאו את עצמם ישנים בתנאי שטח צבאיים בעיר האוהלים המאולתרת, שקי שינה, כביסה בשטח, מקלחת מצינור מגמגם, משהו כנראה באמת קרה להם שם. גם כשחזרתי לכאן, גם כשקיבלתי את CSI, אוקיי, מאוד שמחתי וזה מרגש, אבל זה לא... פרופורציות.
האמת, זה לא מעניין אותי כרגע. זה משנה קצת. פשוט לא מעניין אותי, וזה מדאיג את כל מי שסובב אותי. אחרי אסונות גדולים התקשורת עוברת לרוב לסיפור הבא שלה. שון פן דווקא חזר להאיטי שוב בשבוע האחרון. גם מורן מבטיחה לחזור בקרוב לילדים שהשאירה על האי. חשוב לי להיות כאן היום, ולבקש מכל מי שיכול באמת להיכנס לאתר ולתרום, וכולנו יכולים, אפילו, אתה יודע, כל אחד לא חייב להיות שון פן או אנג'לין כדי לתרום. כן, גם אתם יכולים, ומורן ביקשה מאיתנו לפרסם את כתובת האתר של ישראל. זה ארגון ישראלי שעושה עבודה אמיתית בסיוע ובגיוס של תרומות. אתם בהחלט מוזמנים.